מעל 27,000 ישראלים חולים בקורונה ברגע זה. רק 589 מתוכם מאושפזים בבתי החולים. לכאורה אחוז קטן. אבל מה שרובנו לא יודעים, זה שאלפים רבים של ישראלים מאושפזים בבית עם ציוד נשימתי מציל חיים שקיבלו בהשאלה ובחינם מיד שרה. רק בתקופה האחרונה סיפקה יד שרה 1,989 מחוללי חמצן, 4,219 בלוני חמצן ו-6,147 מדי סטורציה. בסך הכל 12,355 פריטים. ציוד רפואי שהגיע בתוך שעות לאלפי חולים שהצליחו להימנע מאשפוז מיותר. מערכת הבריאות לא קרסה בגל הראשון מפני שרובם המכריע של החולים לא נזקקו לטיפול בבתי החולים. כל זה התאפשר הודות למתנדבי יד שרה שסיפקו ציוד נשימתי מציל חיים ללא פחות מ-2,800 חולים. הפיצו הלאה. יד שרה נותנים את הנשימה.